בתאונה הקטלנית הזו עם נהג פלסטיני בבנימין לפני כחודשיים, נהרגו שני ילדיהם של יניב והודיה מעודד. גם העובר בביתנה של הודיה לא שרד. שני ההורים נפצעו אנושות. יניב השתקם באופן שהפתיע את רופאיו, ועכשיו הוא מבקש לדבר. שלום לך, יניב. שלום לך, סיוון, מה שלומך? ברוך השם, השאלה זה מה שלומך לדעתי. איך אתה מרגיש? מבחינה גופנית, ברוך השם, אני אתקדם בקצב מאוד מהיר, הרבה יותר מה שהרופאים מצפים להבנתי. ברוך השם, בזכות עם ישראל אני עומד, כי בוא נגיד, לא להאמין שלפני כשבעה שבועות הייתי אנוש, אפילו יותר מזה, הרופא הראשון שראה אותי אחרי התאונה אמר, תעזבו, מת. ועכשיו, ברוך השם, בזכות ההתגייסות של עם ישראל על כל חלקיו, אני רואה את זה ביום יום. ברוך השם, אני עומד על רגליי כרגע. ברוך השם. עכשיו, אנחנו צריכים עכשיו את עם ישראל בתפוצה הרבה יותר רחבה, כדי להעמיד את אשתי, הודיה, אלית השחר בת אסתר על רגליה. אז לשם זה, גם לשם זה, התחלנו בפרויקט שלנו של פסוק, פשוט לעשות טוב, ששם אנחנו קוראים לכל אחד להוסיף טוב בעולם, בדרך שהוא מתחבר, מי במעשים טובים, תפילה, תורה, כל אחד משהו מתחבר. וואו, זה פשוט מדהים, אני חייבת להגיד לך. קודם כל אני מתרגשת לדבר איתך, כי אני זוכרת את הידיעות על כך שבעצם שני הילדים שלך ושל הודיה נהרגו באותה תאונה, הודיה בחוסרת הכרה ואתה במצב אנוש. אז קודם כל, לראות אותך ככה זה מדהים. מצד שני, אני רוצה לשאול אותך גם ברמה האישית, אתה נראה מלא בכוחות, מלא באמונה. מתי הבנת מה קרה? כלומר, אתה מתעורר אל הבשורה הקשה הזאת. בהתחלה הבנתי שהייתה תאונה. ולא הבנתי בדיוק מה קרה בתאונה. אחר כך פרופסור זינגר, שהוא ראש המחלקה של טיפול נמרץ בבילינסון, אמר לי את הדברים. אני עצמתי את העיניים, היה לי קשה מאוד. אבל אמרתי, השם נתן, השם לקח, איש עם השם מבורך. זה כמו הקדוש ברוך הוא עשה לנו הרבה דברים שהם בהגדרה הם דברים טובים, אנחנו שמחים בהם, יש לי בו אמון מוחלט, שגם הדברים שהם קשים ביותר, כי לא נראה לי שיש, קטונתי, אבל קשה להאמין שיש הרבה מכות שהן יותר קשות מזה, אבל גם בזה יש אמון מוחלט בקדוש ברוך הוא שיודע מה הוא עושה, והשם נתן, השם לקח, איש עם השם מבורך. וואו, וברגע שאתה מתאושש, בעצם כל האנרגיה עכשיו זה שהודיה תחזור אלינו, מה שלומה, יש איזושהי התקדמות מאז התאונה? מבחינת, כבר לא נשקפת סכנה לחייה. היא פותחת עיניים, אבל עדיין לא רואים, אי אפשר להגיד שזה הכרה, אי אפשר להגיד שהיא בהכרה מלאה, כי צריך לראות רצף תקשורתי, סיבה ותוצאה וכו'. הרופאים לא אופטימיים, חלקם, וחלקם לא אופטימיים, אבל אומרים שהם לא יודעים. אז על זה אנחנו, בעזרת השם, כמה אנחנו צריכים את עם ישראל, שאנחנו מאמינים באמונה שלמה, שעם ישראל יש לו כוח גדול. מי שרואה את ההיסטוריה של המדינה, שעם ישראל רצה לעשות משהו, הוא קרה. אתה יושב ליד הודיה, אתה מספר לה נגיד על המבצע הזה? כן, בוודאי. אני מאז שהתחלתי ללכת באופן חופשי, אז אני כמעט כל יום נמצא אצלה, כדי לעודד אותה, כי אני לא יודע מה היא יודעת ומה היא לא יודעת, מה היא מבינה ומה היא לא מבינה, וכמובן שאנחנו מספרים לה שאנחנו, אני מספר לה שאנחנו נעשה הכל כדי להחזיר אותה אלינו. סליחה, קצת נחנקתי. אז אני כמובן שאני יושב לידה ומעודד אותה, משתדל מאוד לעודד אותה ולספר לה שאנחנו, את הדברים שאנחנו עושים, ולתת לה כוחות. טוב, זה שם המשפחה שלך, מעודד, יניב. אני מאחלת לכם בשורות טובות ובמהרה, ותודה שאתה נותן לנו את הזכות להשתתף במעשים טובים במאמץ המשותף הזה שלכם, שלנו. בעזרת השם, בכוחו הגדול של עם ישראל, נעשה ונצליח, והודיה תחזור אלינו בריאה ושלמה. תודה רבה, סיוון, תודה רבה לכם.